בוקר טוב, אנחנו בווילות פרדיסיות והבוקר אנחנו יוצאים לטייל במערה הכחולה ובעוד מקומות יפים כאן של טבע, של מים ותראו את המקום, תסתכלו. אני הכתבת לענייני מקומות בארץ שלנו שהם יפים, אבל כאן גם מאוד יפה, ואני עוד לא התעוררתי, אבל הכוס תה מחממת את הלב. זה לא ככה כאן. הם מאמינים בכל מיני... שכחתי שאני ביוון, נשבעת לך. עופר. כן. תכף, תצלם את ה... יש סירה כזאת. זה, היא נעצרה שם. שמי שזה, נעצרה. תראה, תקלו את המקום כאן. עופר. 1.5 שעה מתל אביב, ואנחנו קוראים לזה גן עדן, גן עדן עלי אדמות. תקלו כאן, תראו. כל יחד, כולל. האופק הזה מזכיר לי תאילנד, הסירה הזאתי. הנה, הוא שלח לדייג. איזה יפה. הכל על הבוקר. 7 בבוקר. אנחנו נמשיך.